איתנו כאן פטר גדלמן, ארכיאולוג מרחב מרכז וקיסר של רשות העתיקות. ארכיאולוג מנחה של מרחב מרכז. ארכיאולוג מנחה. רצינו לשאול אותך על כל התהליך של ארכיאולוגיה, איך זה עובד, מה עושים, מה הפעולות הנדרשות לפני, אחרי, איך מחליטים מה הייעוד של השטח ומה יהיה בעתיד, אם זה אתר סגור, אם זה רק בשביל למצוא ממצאים, אם זה בשביל אתר תיירותי. אוקיי. רשות העתיקות היא גוף מוביל היום עוד בארץ בכל מה שקשור לארכיאולוגיה. היא מתעסקת בהרבה פרויקטים שכל אפשר לחלק אותם לכמה סוגים. הסוג היותר נפוץ זה החפירות הצלה. חפירות הצלה שרשות העתיקות נדרשת לבוא לשטח שהלכת לקום שם, לא יודע, שכונה חדשה, הולכים לסלול שם כביש, הרחבת כביש, תוספת בנייה, כל דבר שהוא נוגע באתרי עתיקות ולא חסר בארץ. הארץ שלנו מבורכת בעתיקות, יש בו אלפי שנות היסטוריה שטמונים באדמה. ובמקרים כאלה הרשות העתיקות נערכת לחפירה, אנחנו באים לשטח, כמובן כבר באזור שהוא כבר נמצא בתהליך הבנייה ותכנון, ומבצעת פעולות של חפירה שהמטרה שלהן להציל את העתיקות, להציל מה שאפשר, את כל המידע, כי ברור ששוב, באמת אפשר לסלול כביש, העתיקות לא יישארו. כל הפעולות של פיתוח הבחיר עושות גם האתרים הקדומים. המטרה שלנו כרשות העתיקות זה לחפור אותם, לאסוף את כל המידע שיש מתוך האתר, לנסות לראות מהו, זאת אומרת, מאיזה תקופות, איזה סוג של בנייה, על מה אנחנו מדברים. וזה כמובן שמור אצלנו בתוך המאגרי מידע, במטרה של חפירת הצלה גם לפרסם את זה, ומתצה את זה לציבור. לא משנה שזה מצב של חוקרים, אבל זה המידע שחשוב, שהוא בעצם משפיע על היסטוריה, על התרבות, על המורשת של הארץ, ואנחנו, המטרה שלנו זה להציל את זה, ולהציל את זה לידיעה של כל אחד שמעוניין בקבל את זה. החפירות שהן יחסית מועטות, וזה הכניסה הרי זה אחד מהחפירות, זה חפירות האחרות. זה מה שאנחנו מגדירים כחפירה יזומה. זאת אומרת שחפירה היא באה למטרה מסוימת, לפתח את העתיקות, להרחיב אתרי טבע ומורשת כמו ירושלים, ולחשוף עוד חלקים מירושלים או מקיסריה. ומה שעומד מול עינינו בפרויקטים האלה, מה קורה אחרי פרויקט. בסדר, אנחנו באים לשטח, אנחנו חופרים, חושפים עתיקות, מה קורה איתם הלאה. זאת אומרת, זה לא יכול להיות מצב שחפרנו, השארנו את זה כמו שצריך, או כמו שמצאנו והלכנו הביתה. כי העתיקה ברגע שהיא נחשפת לאוויר, ברגע שאנחנו מפנים את אותו עפר שממלא את שמבנה בית הכנסת, או לא משנה מה הוא, ברגע שאנחנו חושבים אותו, הוא מתחיל להרס. זאת אומרת, מתחיל תהליך של התפרקות אבנים, הפסיפסים נהרסים, הפסקאות נפלות מהקירות, החפצים גם כן נעלמים, זאת אומרת שהבעיה שאנחנו יוצאים לחפירה הזו יזומה, כלומר יש לנו תוכנית סדורה שהאתר הזה ישומר, היא תוחזק, כי התחזוקה היא לפעמים הרבה יותר יקרה מהפעולות של החפירה ושל שימור. מי שצריך יום יום לשלם משכורת לעובד ניקיון שיעבור באתר וינקה את יטאטא את החול שמצטבר שם במשך הלילה, לעשות את הזבל שהטיילים אם לא עושים את זה, אנחנו פשוט לא נכנסים לזה. זאת אומרת, אם אין לנו משנה סדורה שככה זה יקרה באתר, אנחנו בעתיקות לא נכנסים לפרויקטים כאלה, כי זה, שוב, אנחנו עונים על שמירת העתיקות ולא על הריסת העתיקות. והקיסריה זה אחת מדוגמאות, סך הכל הפרויקט שהיום נחשף בקיסריה, זה פרויקט משולב שאנחנו יודעים בדיוק מה יקרה ברגע שהחפירות של הפעילות של החפירה ושל שימור יגיעו לסיום, זאת אומרת, השדים
הישמרו, השדדים ישפצו, וזה ישתלב כחלק מהמרקם של הקיסרי, כאתר אתר בילוי, אתר תיירות, אתר מורשת וכך הלאה. זאת אומרת שאנחנו לא משאירים שטח הזו שתוך חצי שנה יתחסה בעשבים, וכל מה ש... כל הדברים הנפלאים שמצאנו, הם התפרקו לנו מולנו. אני מבין. עכשיו בוא נחזור שנייה אחורה. מקודם אמרת על חפירות הצלה שאתם עושים. זה בעצם למשל, אם יש לבן אדם שבונה פרויקט בנייה למשל, אז אם יש שם משהו עתיק מתחת לפני השטח, אז אתם בעצם מגיעים לעשות חפירות הצלה, נכון? כן, זאת אומרת, יש אחת מהחובות, עד כמה שזכור, אני לא כל כך מתעסק בסטטטוריה, יותר בצד המדעי. יש אתרי עתיקות מוכרזים, בעיקר שנמצאים מתוך היישובים שהם קיימים. כל יזם שהולך לפתח או מתכוון לפתח שטח שהוא מוכרז כאתר עתיקות, אליו חובה לפנות ברשות העתיקות ולברר איתה בעצם מה דין השטח, אם השטח הזה ניתן לבנייה, לא ניתן לבנייה, אם כן, זאת אומרת, יש לפי החוק עתיקות של מדינת ישראל, יש כמה חובות שהם חלים על רשות העתיקות, יש כמה חובות שהם חלים על היזם, יש בן אדם פרטי הוא משלם רק חלק יחסית קטן מתוך העלויות. גופים ציבוריים משלמים את מלוא הסכום. באמת יש פה הרבה דברים. זאת אומרת, אם מישהו רוצה, הוא יכול פשוט להיכנס לאתר של רשות העתיקות, יש שם את כל המידע מחוץ. עכשיו, כשאתם מגיעים לחפירות הצלה, אתם לא נתקלים לפעמים בתלונות או הפרות מצד יזמי ה... פרויקט, שאתם בעצם מעכבים את כל הפרויקט וזה גם בשבילהם יותר עלויות? תראה, שוב, אנחנו יוצאים לפרויקט אחרי שכל החליפות כבר נתפרו וכל הכפתורים גם כן... זאת אומרת, אתה רק בשלב הטכני. זה לא עניין של טכני, זאת אומרת, אנחנו נכנסים לפרויקטים שהם מוגדרים בזמן ובמקום. זאת אומרת, זה לא איזושהי חפירה אינסופית שאף אחד לא יודע איפה נגמרת. זאת אומרת, לפני כל יזם שהוא הולך לבנות על האתר העתיקות ומקבל לוחות זמנים שרשות העתיקות בדרך כלל עומדת בהם. נכון שרשות העתיקות לא בכל מקום מתחייבת שהיא תרשה להרוס עתיקות בשטח מסוים. אם סתם אני נותן לך דוגמה, אני יודע, מפתחים איזושהי שכונה חדשה בטבריה ופתאום מגלים שם בית הכנסת עתיק, אנחנו לא ניתן להרוס אותו. ואם זה לא בית כנסת, אם זה משהו שלא קשור לדת היהודית? אם זה כנסייה עייפה עם הפסיכוסים, כנסייה נוסעית, גם אותו דבר, והיו כבר מקרים ששילבו אפילו דברים פחות משמעותיים, שילבו בתוך הבנייה החדשה, בתוך המרטיבים, כחלק מהלוגים, כחלק מהבנייה הכבד. תראה, אנחנו בודקים את כל היפים, אנחנו... אני נתתי דוגמה בבית הכנסת, אבל למשל, בבית דגן יש לפני די הרבה שנים, כן, התחילו לבנות שם איזושהי דווקא מבנה משרדים, ותוך כדי החקירות הארכיאולוגיה שהיו לקראת הבנייה, נמצא שם גת יין יפהפייה, שמורה טוב, והיום אתה יכול להגיע לאותו בניין ולראות את הגת, היא משומרת ומשולבת בתוך המבנה מודרני. זאת אומרת, אתם בעצם לפעמים כשאתם יודעים שחייבים לשמר וזה צריך חייב להישאר, אתם בעצם... שחייבים, אנחנו מחפשים, קודם כל אנחנו מחפשים פתרון לשלב את זה, זאת אומרת, לפעמים אנחנו גם מעתיקים עתיקה. מעתיקים את עתיקה, בעבודות שימור מאוד מתוחכמות, מעבירים את זה או לצד, מעבירים את זה לאיזשהו מקום אחר. הקישור, זאת אומרת, רשות העתיקות עדיין ממונה על השמירת העתיקות, אנחנו רוצים לשמור אותם בכל דרך. מטבע הדברים, כשיש דבר כזה, יש עלויות נוספות בסדר גודל? יש עלויות נוספות, אבל שוב, זאת אומרת... זה מה שאני שואל, העלויות האלה... בתפקיד שלי אני לא כל כך נוסף לפן הזה. אז אתה לא יודע מה קורה מאחורי הקלעים בין היזם לרשות העתיקות. תראה, שוב, יש לפי היום, לפי החוק ותקנות על היזם, זאת אומרת, הכל תמיד בסוג של יזם. היזם פרטי תמיד משלם רק חלק קטן מאוד
יחסית מהעלויות של הפרויקט החקירות. השאר המדינה משלימה, זאת אומרת, השאר המימון זה מכספי מדינה. עכשיו, פרויקט כזה, אחרי שהוא בעצם מוקם, הוא נשאר בפיקוח של רשות העתיקות? כל עתיקה שהיא קיימת, היא עדיין תחת פיקוח שלה. יש לנו מפרחים בשטח שחלק מהעבודה שלהם גם מדי פעם לעבור ולראות מה קורה עם עתיקה. וכניסה למקומות שמציגים מעתיקות כאלה, או שזה שטחים כמו פה בקיסריה, שבעצם אזורים כאלה, שיש כאלה אזורים שהם בעצם בכניסה בתשלום? כן, אבל לא אנחנו גם עם תשלומים, זאת אומרת, יש במדינת ישראל יש גם רשות הגנים שהיא בעצם ממונה על הפעלה ותצוגה של העתיקה לקהל. אנחנו... והתקציב הזה נכנס אליהם? כן, למשל, כל מי שמשלם פה בקופה בכניסה לגן לאומי קיסריה, הכסף עוברים לרשות הגנים, לאומים רשות, איך הם נקראים היום? רשות הטבע והגנים. הטבע והגנים, כן, רשות הטבע והגנים. הרשות העתיקות לא מקבלת קורש מהכרטיסי כניסה. אתה מכיר עוד איזשהו סוג של חפירות מעבר לחפירות הצלה ויזומות? זה שתי חפירות, זאת אומרת, האוניברסיטאות, החפירות של האוניברסיטאות מבצעות, יש עוד סוג של חפירה שהרשות העתיקות בדרך כלל בכלל לא עשה את זה, כי זה לא מתפקידנו. זה החפירות האוניברסיטאיות, כמו החפירות של תל גזר, החפירות של תל מגידו. הטילים האלה, אף אחד לא הולך לבנות על תל מגידו, אף אחד לא הולך לארמון שלמה, בתל מגידו אף אחד לא הולך להקים שם קניון או חניון. רוב החפירות שנעשות בתוך הטילים זה חפירות גם לא של רשות עתיקות, זה של הגופים האוניברסיטאיים, האקדמיים, מהארץ. או מחול זה סיפור אחר, זאת אומרת, אנחנו מפרחים גם על החפירות האלה, אבל זה סוג שהרשות העתיקות לא כל כך נחשפת אליה. בתור ארכיאולוג בשטח, ארכיאולוג מנחה, איך התחושה האישית כשאתה מוצא ממצא שקשור לדת, ליהדות, להיסטוריה הקדומה? מה החוויה האישית אם תוכל לשתף אותנו בזה? זה תמיד מרגש. זאת אומרת, אם מישהו יגיד לך שלא, אז הוא בטח משקר. תראה, זה כל... כל הדברים האלה מרושים, כל אחד עם הנקודות חולשה שלו. כך שפעם ראשונה ראיתי את הלוחית עם מנהרה, כמובן התרגשתי. בסדר, אבל תשמע, אני כבר מתעסק במקצוע כבר הרבה שנים, אז ראיתי דבר אחד או שניים, עברתי בית הכנסת אחד או שניים. אז אולי אני מתרגש טיפה פחות מאחר. ארכיאולוג צעיר שפעם ראשונה מצא מי נמצא מסוים. פטר גנדלמן, ארכיאולוג מנחה.